מי שאומר הרבה לא פרק. אם החתן והכלה עושים שנייה אחת, וקולטים מה קורה כאן, אתה קולט החתן בורח, והכלה בכלל, אם השמלה בורחת, חבל הזמן. פעם אמר, למה? הוא מי אריזה על פחד פרדים. אריזה אומר, אדם מגיע לשמיים אחרי 20 שנה. ניי, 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 ניי. טוב, נכנס לכניסה, מי אתה? אני, משה נפתלייב. שלום. מה המספר שלך? 025041. טוב, כנס. כנס, נהיה אחד, זה ישר ראשון. כי אם זה היה 0522, מה? 0522, מה? חזור שלי, מי, אני? מה זה מספר הזה? לא, זה לא שלי! זה מהעבודה! עבודיי, ואז מגיע סמי! ספר לו! שלום עליכם, אהוב ליבי, מה נשמע הרב ישעיהו היקר, איך מרגישים, איך הולך?